אוקיי. טוב, שלום לכולם. כיף גדול להיות בכזה כנס. דרך אגב, שוחט לימד אותי בערך את כל מה שאני יודעת על הזרקות ועל טכנולוגיות, אז אם יש משהו, אני אומרת לא טוב, הטענות אליו. אני קצת לקחתי ושיניתי את זה אחר כך, אבל הבסיס והפרגון הראשוני זה ממנו. תודה רבה. אוקיי. מה? תפתח את הפנקס. לא, שוחט, אתה יודע, הוא נכנס לי לכללית אסתטיקה, הבנתי את ה... אוקיי. אנחנו נדבר היום על סקין בוסטר, סתם, להירגע שוחט. זה יגיע בהמשך בדלת האחורית. אי אפשר בלי. אני הולכת לספר לכם קצת עכשיו, קיבלתי הנחיה לעשות את זה מהר, את הקטע של הברברת, אז אני קצת פולניה, זה קצת קשה לי, אני אשתדל לעשות את החפירות מהר ולעבור לקטע הפרקטי מהר. אני הולכת לדבר על מכשיר חדש, טכנולוגיה חמודה, מדהימה, שהולכת ותופסת תאוצה לאחרונה, עוד פטנט מבריק של המוח הישראלי, שכמו שאומרים שכל הזמן ממציא לנו פטנטים. אז הטכנולוגיה הזו נקראת טיקסל, ואיך אנחנו משלבים את זה בתוך כל עולם הטכנולוגיות והחומרים והמכשירים שיש לנו. אז כמו שאנחנו יודעים, אם תשים קצת ווליום בסרט זה יהיה נחמד, כמו שאנחנו יודעים, הזדקנות של האור זה תהליך טבעי, אבל מסתובבים בינינו פוחלצים שלא כל כך נראים טבעי איך שאנחנו מזדקנים, וזה חלק גדול בגללנו. לא משנה כבר, לא. אז איך אנחנו עושים את זה בצורה שבכל זאת תראה טבעי? אנחנו יודעים שהשינויים של ההזדקנות של האור זה לא רק על האור, אלא יש לנו בעצם שינויים גם ברקמת השומן התת-עורי, ובעצם אנחנו מאבדים שומן ממקום אחד, ושומן זז ונודד לו למקומות אחרים, ויש לנו ספיגה של עצם, והרבה פחות תמיכה של השרירים. זאת אומרת, יש לנו פה תהליך מולטי-פקטוריאלי, ואנחנו בעצם צריכים לטפל בתהליך שלם, וכבר אנחנו לא מטפלים רק בקמטים, ואנחנו לא ממלאים קמטים, והגישה כבר ממזמן השתנתה, וזה לא רק לנפח ולנפח ולנפח, כן, יש לנו חומרי מילוי מעולים, אבל אנחנו עושים איתם הרבה מאוד דברים, שזה לא רק למלא ולמלא, ואנחנו צריכים לטפל, כמו שאתם יכולים לראות, בהרבה מאוד דברים, ולתפוס הרבה מאוד בעיות ודברים שמפריעים לפציינטים שלנו בשביל באמת לשמר ולקבל את התוצאה הטבעית. והיום התוצאה הטבעית זה בעצם הקו השולט. פעם רצינו את הלחיים המנופחות ואת השפתיים המשתרבבות החוצה, והיום אנחנו יודעים שאנחנו צריכים ללכת על הטיפולים היותר עדינים, בעצם לעודד את האור לייצר קולגן חדש, להתניע תהליכים מבפנים, ובעצם כל הטכנולוגיות פה נכנסות לשימוש, ויש לנו הרבה מאוד טכנולוגיות. אתם רואים, אנחנו מקבלים הרבה מאוד לחצים מהרבה מאוד חברות, וכל שני וחמישי יש איזה פטנט חדש. אז הנה עוד אחד מהפטנטים החדשים, והפעם לשם שינוי יש פה משהו די מוצלח. אוקיי, אז מה זה בעצם טיקסל? די פשוט. תשכחו מכל הלייזרים ומכל הגלי רדיו והאנרגיות והעולות ויורדות. אני בתור רופאה לא מבינה כל כך בפיזיקה, זה די קשה לי כל האנרגיות וכל זה. זה פשוט מכשיר שעושה חימום. הרי מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו בעצם רוצים לגרום לאיזשהו חימום כדי שיתניע תהליך באור. וזה לא כל כך משנה לי בתור רופאה, אם זה לייזר, אם זה גלי רדיו, אם זה אורך גל הזה, אורך גל ההוא, זה לא ממש משנה לי. אני רוצה להתניע איזשהו, לעשות איזשהו תהליך באור, ולהתחיל להתניע איזשהו תהליך של ריפוי. התהליך הזה של הריפוי הוא בסופו של דבר יגרום לשיפור של הרבה מאוד פרמטרים באור, קמטים, קמטוטים, צלקות, נזקי שמש, פיגמנטזה, כל דברים כאלה. אפשר להשתמש בזה להרבה מאוד טיפולים. אז בעצם יש כאן שיטה שבעצם מתבססת על חימום, בצורה, כאשר הפגיעה באור היא בצורה פרקציונלית, כלומר יש לך נקודות, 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 אתה פוגע באור במוקדים, מוקדים, אנחנו יודעים כבר מזמן, עוד מהשיטות של הלייזר, ובהמשך זה יתקדם לגלי רדיו, שאנחנו לא צריכים לפצוע את כל האור כמו בפילינג כימי מה שלנו פעם, אלא מספיק לפצוע את האור במספר מוקדים, וזה יתניע תהליך של ריפוי, כאשר היתרונות של התהליך הממוקד הזה, עוד פעם, וזה אחיד לכל הטכנולוגיות, לכל הפרקשן הטכנולוגיות שיש היום בשוק, לייזר, גלי רדיו, זה לא משנה. הפגיעה מאוד מאוד ממוקדת הזאת גורמת לזה שמצד אחד יהיה שיפור במצב, ומצד שני מפחיתה מאוד משמעותית את תופעות הלוואי והסיבוכים וה-PIH וכל הדברים שאנחנו לא רוצים לראות. אז מה שיש כאן זה בעצם העברת חום בהולכה, במגע, כאשר מדובר כאן על חום נקי, ללא קרינה, ללא שום דבר, שזה פשוט מופק מגוף חימום. קצת דומה לגיהוץ.
אוקיי? הקונספט, תחשבו כמו מגעת. אז בעצם זה לא גלי רדיו, וזה לא לייזר, זה פשוט חימום. כאשר הפטנט פה בכל העסק הזה, זה נשמע מאוד פשטני, זה נשמע מאוד מלחיץ בהתחלה, אני מודה שבהתחלה אמרו לי, אוקיי, קחי את המגעת הזה, תתחילי לעבוד עם זה. זה קצת מלחיץ, ולכן תמיד שבוחנים טכנולוגיה חדשה, עובדים בפרמטרים מאוד נמוכים, רואים שאין נזק, ואז לאט לאט מתחילים לעלות, והמכשיר הזה הוא בטוח, הוא לא עושה PIH, הוא לא עושה נזק, זה בעצם הפטנט כאן, זה איזשהו גוף חימום, שמעליו נמצא טיפ שעשוי מטיטניום, מה מיוחד בטיפ, מתחת לגוף חימום יש בו שילוב של נחושת בזהב, זה משהו שמוליך את החימום הרבה יותר מהר, אל הטיפ הזה של הטיטניום. עכשיו, הטיפ הזה, כמו שאתם רואים, זה בגודל של סנטימטר לסנטימטר, עם הרבה מאוד, עם 81 כאלה פירמידות קטנות, שזה מה שנוגע באור בצורה מאוד מאוד מהירה. בעצם יש לנו כאן שני פרמטרים שאיתם, בעצם שלושה פרמטרים שאיתם אנחנו משחקים. זה משך הזמן שבו זה נוגע באור, העוצמה שבו זה נוגע באור, מה שנקרא הפרוטרוז'ן, וכמות אם אתה עושה מעבר אחד או דאבל סטאפ. מה? מישהו אמר משהו? לא. וזה בעצם קורה בטמפרטורה של 400 מעלות, שזה נשמע קצת מלחיץ, אבל כל העניין הוא שזה קורה מאוד מהר. ואתה נוגע מאוד מהר בנקודה אחת, וזה לא כואב. מניסיון, ועוד פעם, אני עובדת עם טכנולוגיות, אין לי את הניסיון של שוחד, אבל אני עובדת עם טכנולוגיות כבר ב-12-13 שנה האחרונות, כולל CO2, כולל ארביום יג, גלאס, כל הטכנולוגיות, אני מכירה את סוגי הטכנולוגיות השונים, וזה הרבה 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 פחות כואב, ובעצם זה פרקטיקלי לא כואב, זה לא דורש שום מלחוש, ותכף אתם תראו את זה. זה לא חודר ומחורר את האור, זה נוגע באור, זה מועך את האור פנימה, בערך כמו שאתם רוצים לגהץ בגד, אז אם אתם רוצים לגהץ קמט שהוא קצת יותר עמוק, או בבגד, אתם לוחצים קצת יותר חזק למשך יותר זמן. ככה בדיוק זה עובד. זה לא עושה חירור ממש של האור על ידי הטיפ, אלא על ידי החימום הזה והמגע המהיר. אוקיי, מה הרעיון של הטיפ? עוד פעם, שזה בעצם הפטנט של כל הטכנולוגיה, זה טיפ שעשוי מטיטניום, זה אותו חומר שבעצם עשוי ממנו השתלים, ולכן החומר זה ביו-קומפטיבל, זה לא נדבק לאור, זה כמו טפלון, זה עובר פולס, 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 זה לא... אין שום דבר על האור עצמו, על הטיפ עצמו, זה לא פוצע את האור מבחינה משמעותית. מאוד קל לנקות אותו, וגם היתרון זה שזה מאוד עמיד. מאוד עמיד, זה אומר, בסופו של דבר, שהמוצר שיש לנו ביד הוא מוצר זול. אין מה לעשות, כל הטכנולוגיות האלו מאוד מאוד יקרות, ואנחנו יודעים שהתקציב שלנו מוגבל, למרות שאנחנו מתעסקים באסתטיקה, אנחנו לא יכולים לקנות כל מכשיר שאנחנו רוצים. המכשיר הזה בסופו של דבר, בגלל שהוא מתבסס על גוף חימום פשוט ולא על לייזר, הוא הרבה הרבה יותר זול בהשוואה לטכנולוגיות אחרות של לייזר וגלי רדיו שיש היום בשוק, וזה גם שיקול. אוקיי, אז זה דיברנו. בעצם זה טכנולוגיה שמנקה את עצמה ועושה סטריליזציה מעצמה, יש לזה את כל תווי התקן הנדרשים, אז ככה שגם החיטוי של העסק הזה הוא מאוד מאוד פשוט. יש פה בעצם שני סוגים של ניקוי, ניקוי אחד זה עם איזופרופיל אלכוהול שמנקים אחרי כל טיפול, ו המכשיר מנקה את עצמו ובעצם מחמם את עצמו ועושה סטריליזציה לעצמו. עכשיו, למה הגיעו לטמפרטורה הזאת של 400 מעלות? זו אותה טמפרטורה שקיימת בכל הלייזרים, בלייזר CO2, וזה על סמך מחקרים. זאת הטמפרטורה שאפקטיבית בשביל לייצר את הנזק הטרמי שדרוש באור בשביל חידוש של האור, אוקיי? עכשיו, למה בעצם לא לשמש בלייזר? אז ככה, זה לא סתם שזה דומה ללייזר, אלא זה טיפה פחות אגרסיבי מלייזר CO2, נגיד לייזר CO2 נחשב גולדן סטנדרט להרבה מאוד אינדיקציות, אז למה זה קצת נכנס לו בנישה וזה יכול בסופו של דבר אולי לתת תוצאות דומות? קודם כל, אין לנו פיצוצים ואין לנו התפחמות. בלייזר, כשאתה עושה טיפול ב-CO2, הרבה מאוד מהאנרגיה הולכת על האשם ועל הפיצוץ, ובעצם פחות מגיעה לאור. כאן בעצם אנחנו מקבלים הרבה פחות אנרגיה בכל פולס, זה הרבה פחות אגרסיבי מאשר ה-CO2, מה שאומר שההחלמה היא תהיה הרבה יותר מהירה. הרי CO2 זה טיפול מעולה, אוקיי? כואב, בגלל כל ההתפחמות וכל הפציעה יותר משמעותית, הטיפול הזה הרבה פחות כואב, וגם לא פחות חשוב משך ההחלמה מאוד ארוך. עכשיו אנחנו יודעים טוב מאוד, כשאנחנו באים להציע לפציינטי, אפילו אם זה טיפול חד פעמי, לקמטים, ולא, אני לא מדברת על צלקות, שזה סדרה, גם ב-CO2 זה סדרה. כשאתם באים למכור למטופל לטיפול עם דאונטיים, ואני אומרת לכם בתור אחת שמהבוקר עד הלילה בזה מתעסקת, ולהציע למטופלות טיפול, מאוד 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 קשה לשכנע המטופלת לעבור פרוצדורה שדורש ממנה שבוע להסתגר בבית.
אין מה לעשות, גם בפנסיה, גם בעבודה, גם בחופשת חנוכה, גם בחופשת פסח, אנשים לא אוהבים שתהיה להם פציעה ואודם ושינטרל אותם מהתפקוד. הטיקסל, בגלל שהפגיעה מאוד מאוד ממוקדת, כמו שאתם יכולים לראות כאן, בשקופית שלפניכם, אין לנו כמעט יצירה של פריבירין, זה בעצם אנחנו יוצרים תעלות נקיות, שדרכם אפשר גם להחדיר חומרים לאור, והדאונטיים כתוצאה מכך הוא הרבה פחות נמוך, בהשוואה לדאונטיים עם CO2. וגם כאן אין לנו את הריח שמלווה את ה-CO2, שיש אנשים שלא אוהבים את זה, אין דימום, הרבה פחות כואב בהשוואה לפילינג של CO2, ובעצם טיקסל, כמו שאמרנו, אם בלייזר זה קרן אור שנקלטת בכרומופור ספציפי, טיקסל זה חימום. זאת אומרת, זה לא נקלט לי במשהו ספציפי, זה קצת מזכיר את ה-RF בעניין הזה, אוקיי? ולכן זה בעצם יכול לעבוד על חידוש אור באופן כללי. זה לא נקלט דווקא בכרומופור ספציפי, שיש לזה את היתרונות, וגם צריך להיזהר מזה, כי באנשים בעלי אור כה צריך טיפה טיפה להיזהר, אוקיי? עכשיו, אנחנו יכולים לעשות את הטיפול שהוא יהיה אבלטיבי או לא אבלטיבי. ואיך אנחנו שולטים בזה? בעצם אנחנו שולטים בזה בפרמטרים, אוקיי? אם אנחנו נשים פרמטרים נמוכים, זאת אומרת, המשך הפולס יהיה קצר, והדחיפה של האור תהיה פחות עמוקה, אז זה בעצם לא ייצר לנו אבלציה, אלא רק קואגולציה. ואם אנחנו נשים על פרמטרים קצת יותר גבוהים, אז אנחנו נגיע לפציעה של האור, ובעצם יהיה לנו פה טיפול שהוא אבלטיבי על כל המשתמע מכך, כולל דאונטיים קצת יותר משמעותי, בהשוואה לטיפול שהוא לא אבלטיבי. אז עוד פעם אנחנו, ואת הנתונים האלה, יודעים את זה מהיסטולוגיות, יש היסטולוגיות ויש מחקרים שמוכיחים את זה ומראים את זה, שאתה עובד בפרמטרים נמוכים, אז בעצם הטיפול הוא כמעט ולא אבלטיבי, או לא אבלטיבי בכלל, או כמעט ולא אבלטיבי, הוא רק גורם למין פציעה שטחית באפידרמיס, ודרך זה אפשר גם כמובן לנצל את הפתחים האלה שיצרנו להחדרה של חומרים. אתה יכול להשתמש בזה להחדרה של חומרים, למשל בבעיות של פיגמנטציה, אתה יכול להשתמש בזה להחדיר כל סוג של חומר שנרצה, אם אנחנו מטפלים באקנה, אז אפשר להחדיר חומרים פעילים באקנה, אם אנחנו מטפלים באנטי-אייג'ינג, סתם בסקין רג'ובינשן, אפשר להחדיר כל מיני חומצה הלורונית, חומרים של מדיותרפיה, ויטמין C, כל מיני דברים שיעודדו את החידוש של האור. זאת אומרת, אנחנו בעצם עושים כאן חימום, ואנחנו פותחים תעלות קטנטנות באור, וזה די דומה לכל שאר הטכנולוגיות, הטכנולוגיות האחרות שקיימות בשוק, הלייזר והגלי רדיו שעובדות באותה שיטה, רק עוד פעם פה, זה בשיטה הרבה יותר עדינה, מתוחכמת, ללא תופעות לוואי וללא כאבים. אוקיי, בעצם, עוד פעם, במה זה שונה מלייזר? אנחנו מעבירים כאן כמות של אנרגיה קטנה, קטנה הרבה פחות מאשר בלייזר CO2, ולכן פועל יוצא מזה זה הרבה פחות כואב, או בעצם כמעט ולא כואב, בפרמטרים רגילים שעובדים איתם, לא הפרמטרים הכי אגרסיביים, בפרמטרים רגילים יש קצת לעשות חידוש של אור ולטפל בפיגמנטציה, אז זה בעצם לא כואב. עוד פעם, החימום פה הוא חימום הדרגתי, הוא ממוקד, הוא לזמן מאוד מאוד קצר, ולכן זה בעצם לא כואב. אוקיי, כמו שאמרתי קודם, איך אנחנו שולטים בעצם בעוצמה של הטיפול, אז בעצם במשך הזמן שבו האור חשוף לחום, ובעוצמה של הדחיפה של האור, ואנחנו יכולים לעשות פס אחד או פס כפול, זה בעצם דריל כפול, ובעצם הרעיון הוא לחסות בערך 10%, וזה בין 10-20%, תלוי אם אתם עושים פס אחד או שניים, וזה בעצם ייתן לנו כיסוי די טוב וסקין רג'ובינשן מצד אחד שהוא טוב, ומצד שני בלי תופעות לוואי. אוקיי, גם כאן וגם בלייזר אנחנו בעצם יוצרים פציעה מבוקרת של האור, הפציעה הזאת גורמת להתנעה של קסקדה של ריפוי פצע. אוקיי, אז בעצם למה אנחנו יכולים להשתמש בזה? אנחנו יכולים להשתמש בזה כמעט לכל האינדיקציות האבלטיביות והלא אבלטיביות שאנחנו משתמשים בטכנולוגיות אחרות. זאת אומרת, אנחנו עושים כאן איזושהי פציעה מאוד עדינה, מאוד מבוקרת, שאנחנו יכולים לשלוט בפרמטרים ולהחליט אם אנחנו עושים את זה קצת יותר אגרסיבי או קצת פחות אגרסיבי, ולכן זה מתאים למגוון רחב של אינדיקציות, החל מנזקי שמש ועד קמטים וצלקות, אוקיי? יש על זה כמה וכמה מאמרים, כרגע יש 3 מאמרים ויש עוד כמה מאמרים בקנה שהולכים להתפרסם בקרוב. המאמרים האלה, אם רק נסכם בקצרה, בעצם מה שהכי חשוב לשים לב, זה כמו שאתם יכולים לראות, רמת הכאב היא בעצם 3 תוך 10, לא כואב, ודאונטיים, כמו שאתם רואים, קצר מאוד. עכשיו, כמובן שאני יכולה לעשות טיפול מאוד מאוד אגרסיבי, ואז הדאונטיים יהיה קצת יותר ממושך, אבל בטיפול ככה רגיל,
הדאונטיים הוא החל מכלום ועד יום יומיים, שזה לא נחשב, over the weekend זה משהו שבהחלט פציינטיות יכולות לבלוע בלי שום בעיה. מניסיון וגם עוד פעם מהניסיון המצטבר בעולם, גם פה אתה יכול לעבוד די בביטחון, כמובן לא לעלות לפרמטרים הכי גבוהים שיש, באור קצת יותר כי צריך טיפה יותר להיזהר, אבל בגדול זה טכנולוגיה שהיא בטוחה עם סיכון יחסית נמוך לפוסט-אינפלמטורי היפר-פיגמנטיישן. אוקיי, כאן אפשר לראות את התעלות השונות ואת העומק השונה שאפשר ליצור. אני רק רוצה צ'יק צ'ק לעבור, שוחטי אמר לי להפסיק לחפור. אז אוקיי, כאן אתם יכולים לראות את הפציעה המאוד מאוד מינורית, וזה בעצם לא אבלטיבי באור, עוד פעם בפרמטרים נמוכים, וכאן אתם יכולים לראות שגם כאן יש פה אומנה, זה כבר אבלטיבי, ותהיה איזושהי החלמה, אבל בגלל שהנקודות והקריטרים שאנחנו יוצרים הם כל כך כל כך קטנים, בעצם יש לנו, אין לנו ממש כילוף, אלא יש לנו מין חספוס כזה מאוד עדין באור, שאפשר בלי שום בעיה לחסות אותו במייקאפ, האודם חולף תוך גג יום יומיים, זה אם אתה עובד בפרמטרים גבוהים, וזה משהו שבאמת מאוד קל להתמודד איתו מבחינת דאונטיים. קצת היסטולוגיות, מה שאנחנו יכולים לראות בהיסטולוגיה זה בעצם, אין לנו את ההתפחמות הזאת ואת הפיברין ואת הריאקציה המאוד מאוד אגרסיבית שאנחנו רואים בלייזרים אבלטיביים אחרים, ובעצם אנחנו יכולים לראות שבפרמטרים נמוכים יש לנו נזק, יש לנו בעצם קצת נזק לאפידרמיס, אבל האפידרמיס שלם, ורגע נרוץ מהר לפרמטרים היותר גבוהים, ובעצם כשאנחנו עוברים זה הסף בין האבלטיב ללא אבלטיב, ה-12 מיליסקנדס, ובעצם פה אנחנו מתחילים לראות כבר פציעה קצת יותר משמעותית באפידרמיס, וכמובן נזק קואגולטיבי בדרמיס, שזה מה שאנחנו רוצים, והנה יש לכם פה השוואה בין עוצמה קצת יותר נמוכה של 10 מיליסקנדס ל-12 מיליסקנדס, ואתם רואים שיש, זה כבר מתחיל להיות קצת יותר אבלטיבי, זאת אומרת יש כאן אפשרות לשלוט, זה משהו שהוא מאוד מדויק, ואפשר לשלב כמובן פעם לעשות, להתחיל מטיפול עדין, ואז לעלות בהדרגה באותו פציינט לטיפול קצת יותר משמעותי. ככה זה נראה, זה לא נקרא דאונטיים, אוקיי? מי שראה דאונטיים של, אפילו של פרקשנל RF, או כמובן CO2, זה לא נקרא דאונטיים, בטח לא לבחורה שיכולה לשים על זה מייקאפ. זה נראה ממש כמו מין חספוס כזה, זה לא ממש כילוף, זה הרבה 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 פחות אגרסיבי מאשר הפציעה שרואים בלייזר CO2. בלייזר CO2, מה שאתה רואה זה שבוע, 10 ימים, תלוי בעוצמה שאתה עובד, של פשוט אודם וכילוף וגלדים, אתה לא יכול להשוות את זה לזה, ועוד פעם נראה לכם תמונות של אנרגיות קצת יותר גבוהות, הנה אתם רואים, הדאונטיים הוא יחסית נמוך. קצת לפני ואחרי, בואו נריץ את זה. אפשר לטפל בזה גם בבעיות של פיגמנטציה, עוד פעם, אתה מנצל את התעלות הקטנטנות האלה שיצרנו באור, להחדיר חומרים פעילים, טרנס-אפידרמל דליברי, זה לא קונספט שהוא חדש בשוק, זה קונספט שכבר מדברים עליו כמה שנים, עם כל הטכנולוגיות האבלטיביות שאתה בעצם דרך הפתחים שיצרת, אתה מצד אחד משתמש בפציעה המבוקר הזאת לחידוש קולגן ולריפוי, ומצד שני אתה דרך אותם תעלות ופתחים שיצרת, אתה יכול להחדיר חומרים פעילים לאינדיקציה שבה אתה רוצה לטפל. אז אפשר לטפל בזה בשלל אינדיקציות, החל מטקסטורה, כמטוטים, פיגמנטציה, נזקי שמש. וצלקות אקנה כמובן. אני תמיד אוהבת לשלב, אני בדרך כלל משלבת את השיטה הזאת עם שיטות אחרות, תכף אני אראה לכם שילוב חביב עליי, כמובן איך לא עם סקין בוסטר. אחד היתרונות הגדולים של השיטה הזו זה שאפשר לעבוד באזורי אור, עוד פעם, הפציעה היא הרבה יותר עדינה, ככל שהפציעה יותר עדינה אני פחות פוחדת מהצטלקויות, ולכן אני יכולה לעבוד עם זה די בבטחה באזורים שהם בעייתיים, שזה מפתח החזה והצוואר, ובגלל שזה לא לייזר, אנחנו יכולים לעבוד קרוב, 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 קרוב לעין. וכמה פציינטיות שלנו מתלוננות שפה יש להם כמטוטים ואור כזה, כמו נייר קרפ כזה מצ'וקמק, ואנחנו לא יכולים לעשות כלום, אנחנו יכולים לעשות לייזר ולמתוח, אבל זה לא מגיע טוב. אז עם השיטה הזו אתה יכול לעבוד בלי שום בעיה קרוב לעין ועל האף-אף. אוקיי, יש כאן את הפרמטרים, וכמובן אנחנו לא ניכנס לזה, כי זה פרמטרים מאוד מאוד פשוטים. כמובן שצריך להבדיל בין אור קצת יותר כהה לאור יותר בהיר, באור יותר כהה אנחנו צריכים קצת להיזהר, ולא לעלות על 12 מיליסקנדס מבחינת משך הפולס. באור בהיר, עוד פעם, כרגיל, אין שום בעיה לעבוד גם בעוצמות ובפרמטרים קצת יותר גבוהים, ואנחנו יכולים להחליט אם אנחנו רוצים באמת לעשות skin rejuvenation ולטפל באינדיקציות קצת יותר עמוקות בדרמיס, כמו קמטים וצלקות וצלקות אקנה, או שאנחנו רק רוצים לעשות ככה משהו כמו פילינג, כזה חידוש מאוד מאוד שטחי של האור, ולהשתמש בזה באמת בשביל להחדיר חומרים פעילים. אוקיי, אז ככה. אז אם אנחנו נסכם את היתרונות של המכשיר הזה,
קודם כל זה מכשיר בטוח. אני כשאני מתחילה לעבוד עם מכשיר חדש, קודם כל כמה חודשים אני רק רוצה לבדוק שזה לא עושה לי נזקים. ובכן, זה לא. מניסיון, בידיים שלי מה שנקרא, נזקים זה לא עושה, שזה כבר טוב. מצד שני, מכשיר קטן, קומפקטי, חביב, לא יקר, עובר בטרולי ממקום למקום, אתה פותח אותו ככה בשנייה אתה עושה טיפול. זה כיף, זה כיף לעשות טיפול במכשיר שאתה לא צריך להשקיע עשרות אלפי דולרים ויורואים במכשור. תקשיבו, הכל פה עסק שבמיוחד היום, שהשוק הזה פרוץ, וכל אחד מציע בוטוקס ב-300 שקל, ויש אין ספור טכנולוגיות. אין, אנחנו גם צריכים להיות כלכליים. המכשיר הזה הוא כלכלי. בתור רופא מתחיל, שרק נכנס לטכנולוגיות אבלטיביות, זה מכשיר פצצה, כי הוא לא מאוד אגרסיבי. אז סבבה, אולי הוא לא יטפל לך בצורה הכי מושלמת בצלקות אקנה נורא נורא קשות באור שחור. אולי, אני עוד לא בטוחה אבל נניח, הוא צריך עוד להוכיח את עצמו בכל זאת עם ה-CO2 יש קצת יותר קילומטראז', אבל עדיין, זה מכשיר שהוא מצד אחד אבלטיבי, נותן לך תוצאות של מכשיר אבלטיבי, אתה יכול לטפל באינדיקציות קצת יותר משמעותיות, ואתה יכול לשלב את זה עם הרבה טיפולים אחרים, ועוד פעם, במחיר שהוא יחסית שפוי. אז אלה האינדיקציות, דיברנו על זה, זה טוב לאזורים עדינים, וכמובן, בעצם היום חייבים לשלב. אנחנו יודעים שאף אחד מאיתנו לא מציע לפציינטים שלנו טיפול אחד. כן, גם אם זה פרלן בני, אז אנחנו לא מטפלים היום בחומר אחד, במכשיר אחד, אין כזה דבר. אנחנו חייבים לשלב. היום זה בעצם האומנות של השילובים. כי כשאתה משלב כל מיני טכניקות ומכשירים וטכנולוגיה, אתה יכול מצד אחד להפחית משמעותית את תופעות הלוואי, ופציינטיות שלנו היום ממש לא רוצות תופעות לוואי, ולהסחבר בבית, כבר דיברנו על זה. ומצד שני, אתה יכול לעשות טיפולים עדינים ולא לראות כמו מייקל ג'קסון בסופו של דבר, כי זה לא מה שאנחנו מחפשים היום. היום אנחנו מחפשים את המראה היותר רך, היותר טבעי. ובעצם היום, כשאנחנו מטפלים הרבה מאוד בטקסטורה של האור, אנחנו פעם חשבנו שאפשר לטפל בזה רק באמצעים מאוד מאוד אגרסיביים, והיום אנחנו יודעים שלא. אז אחד השילובים החביבים עליי ביותר, אני עוד פעם, בתור חובבת ידועה של שיפור של טקסטורה של האור, אני חושבת שאי אפשר היום לעשות אנטי-אייג'ינג בלי להתייחס למרקם של האור, כמעט לכל אחת יש לה מרקם אור פגוע עם השנים, ובעצם אחד השילובים החביבים עליי זה עם הסקין בוסטר. אז כן, אי אפשר הרצאה שלי בלי סקין בוסטר, כי סקין בוסטר זה מעבר לטיקסל, סקין בוסטר זה אחד הטיפולים הטובים ביותר שיש. זה נותן מצד אחד איזשהו מראה מאוד רענן ומאוד זוהר לאור, וזה שילוב מעולה עם הטיקסל. למה? כי זה שני טיפולים שנותנים לך, כשאתה לפעמים משלב שני טיפולים לא אגרסיביים יחד, אתה בסופו של דבר מקבל איזשהו משהו מאוד מאוד יפה. ולמה אנחנו צריכים את הסקין בוסטר, ולמה אנחנו צריכים את השיפור של הטקסטורה של האור? סתם ניקח את התמונה הזאת שהייתה בעיתון. אתם רואים שהאישה הזו היא נראית מאוד יפה, אין לה קמטים, אבל יש קצת חוסר הרמוניה בין הצוואר לבין הידיים שלה, ואנחנו רוצים היום דברים שיהיו יותר הרמונים בעין. אנחנו לא מחפשים מין בבונים כאלה שהתהלכו בינינו עם פרצוף אדום ומבריק. אנחנו רוצים משהו קצת יותר שנראה טבעי וקצת יותר שנראה בפרופורציה ובהרמוניה. ולכן הסקין בוסטר זה אחד הטיפולים החביבים עליי ביותר. זה חומצה היאלורונית מצולבת שמזריקים את זה בנגיעות נגיעות קטנות לאור. כולם מכירים את זה. הרעיון הוא באמת לא לטפל בקמת בודד, אלא לטפל בשטח, פיל תרפי, ובעצם ליצור מין מתיחה ומין שיפור במרקם של כל האור כולו. כאשר, כמו שאמרתי, הטכניקה זה הזרקה על שטח. אפשר לעשות את זה כמובן עם קנולה, קצת יותר קשה, קצת אגרסיבי, זה אפשרי, אבל אפשר גם להזריק את זה בהזרקות ליניאריות ככה, כאשר אנחנו מכוונים פה לדרמיס היותר עמוק, אפשר להזריק את זה קצת יותר עמוק או קצת יותר שטחי, תלוי בתכשיר שאנחנו לוקחים, אנחנו לוקחים ויטל או ויטל. אז ככה, שילובים עם הטיקסל, בעצם אפשר לשלב את זה כמעט עם כל דבר, ואני אוהבת שילובים שאפשר לעשות באותו סשן. לא אוהבת שהפציינטיות מתחילות לבוא אליי 8 פעמים, אני אוהבת לעשות טיפול משולב, שהם יראו תוצאה, יש להם תוצאה, אחר כך הם ממשיכות לבוא, אחרי שיש להם איזשהו שיפור. אתה אומר להם לבוא ללכת, לבוא ללכת 10 פעמים בפעם העשירית, תראי שיפור, הרוב מתייאשות באמצע. אז את הטיקסל אפשר לשלב, זה גם חוסך לנו זמן בתורים. הם פעם אחת יושבות באותו תור, כמה תחנות, זה הרבה יותר טוב מאשר להגיד להם לבוא 10 פעמים ולמלא לך את החדר המתנה 10 פעמים. אז כמובן שאפשר לשלב את זה עם חומרי מילוי ועם סקין בוסטר, כאשר אפשר לעשות את זה באותו סשן. קודם אני עושה את ההזרקות, ואחר כך אני עושה את הטיקסל, וזה מה שאנחנו נעשה תכף בסדנה פה. אפשר לעשות את זה עם פילינג כימי, כמובן אם אנחנו מטפלים בבעיה של פיגמנטציה כמו מלזמה, אז ברור, זה מאוד הגיוני.
ואז קודם עושים את הטיקסל ואז עושים את הפילינג, ובעצם אפשר לשלב את זה כמעט עם כל דבר שאתם יכולים לעלות על הדעת. אז תודה רבה, ועכשיו נעבור להדגמה. זו שרון, פציינטית עם צלקות אקנה, אילתית, ככה. כמו שאתם רואים, סקין טייפ לא מאוד בהיר, בנוסף לזה היא אילתית, ככה שהיא חשופה לשמש. תנסו להגיד לה שיהיה לה דאונטיים של שבוע, אין סיכוי. שהיא מגיעה לטיפול מאילת בשביל לחזור הביתה עם פרצוף שהיא צריכה להסתגר בבית בשמש האילתית כל כך הרבה זמן. אז מה שאנחנו עושים לה כבר לא מעט פעמים, זה אנחנו עושים לה טיפולים בסקין בוסטר ואנחנו משלבים את זה עם טכנולוגיות. מה שאנחנו נעשה כאן, יש לה צלקות אקנה, זה בעצם האפליקציה הראשית שבה אנחנו נטפל, יש לה גם קצת פיגמנטציה ואנחנו לא נתייחס לזה כאן, אוקיי? אז אנחנו בעצם נעשה כאן טיפול של סקין בוסטר לצלקות אקנה, ואנחנו נשלב את זה עם לייזר, כאשר המטרה של שני הטיפולים האלה יחד זה לתת שיפור... מה? מה אמרתי? טיקסל. לשפר את זה... יפה! איתן, אתה תמשיך ללחוץ לי, ללחוש לי. יאללה. תניחי את הראש. זה לא טוב לי מכאן. אפשר להגדיל פנים? בצילום? אתה צריך לתפוס פה. אני אעשה את זה מרחוק. אוקיי, אז אתה יכול... אוקיי. אז מה שאני עושה פה, החלק הראשון של הטיפול, זה בעצם אני מזריקה סקין בוסטר. את המזרק של הסקין בוסטר מכירים? לא צריך לפרט עליו? לא מספיק. יש פה כמה שלא מספיק. אוקיי, אז תתמקד. הקופסה השתנתה, זו קופסה הרבה יותר סקסית והרבה יותר קל להבדיל בין הויטל לויטל לייט עכשיו, אז רק כדי שבאמת מי שכבר הזכיר את הקופסה, בואו נסתכל, זה הויטל וזה הויטל לייט, בכלל כל ה... נכון? אמרתי לך שזה עדיף משם. אוקיי, אז בעצם כל האריזות של רסטילן עכשיו השתנו וגם החומרים שינו את השם שלהם והכל נקרא רסטילן, אז אלה האריזות החדשות, זה הויטל מה שהיה פעם וזה הויטל לייט. אוקיי, אז מה שאני הולכת לעשות כאן, בואו תנסה להתקרב אליה לכאן. אוקיי. מי מסתיר? בני? מזמן הוא לא עשה איזה נזק. אוקיי. הוא עושה נזקים על בסיס יומיומי. אוקיי. בני, תזהר ממני, אתה לא לתפוס את הסנטר הקרוב. ולהגיד לייזר במקום טיקסל. וזה נגמרה הקריירה עם הטיקסל. מה? לא, כל מי שיקנה לייזר יקבל היום טיקסל בחצי. ההפך. ההפך. אוקיי. טוב. אז אנחנו מתחילים לעשות טיפול לצלקות אקנה. כמו שאתם רואים, יש לצלקות על פני שתי הלחיים. אז החלק הראשון זה ההזרקה של הסקין בוסטר. כאשר אני משתמשת בזה בצורה כמובן שזה לחוץ. בשיטה של הסמארט קליק, כמובן שאפשר לשחרר את זה בכל רגע נתון ולעשות הזרקה חופשית, רגילה, כמו חומר מילוי רגיל. אז מה שבעצם אני עושה, זה הזרקה לדרמיס יחסית האמצעי, יש לה אור דק, כן? אני לא יכולה להיכנס פה עמוק מדי, ואם אני אלך שטחי מדי, אז יראו את הפרפולות של החומר. אני לא רוצה את זה. אוקיי, בוא תתקרב בבקשה. מה שאתם יכולים לראות כאן, עשינו הזרקה ליניארית, מה שנקרא שורט ליניאר טקניק, אתם לא רואים שום דבר על שטח פני האור. אני לא מנסה למלא את הצלקות, הם ממילא לא יתמלאו, לא, ובכלל סקין בוסטר זה לא טיפול שמשתמשים בו למילוי. אנחנו פשוט מזריקים לשטח בצורה פחות או יותר אחידה את החומר שבו אני רוצה להזריק. אז בעצם אני ממשיכה לחסות את כל הלחי שלה עם הצלקות, בהזרקה של פסים לינאריים. אני לא רוצה שיראו, אני לא מזריקה פפולה, אפשר להזריק את זה גם נקודה, לדעתי זה הרבה יותר כואב, כי יש לך הרבה יותר דקירות בשיטה הזאת. אפשר גם להזריק את זה עם קנולה, יכול להיות, הדעות חלוקות, כן? יש כאלה שאומרים שלצלקות אקנה זה דווקא עדיף עם קנולה, כי אז אתה יכול ככה קצת יותר לחפור ברקמה הצלקתית, זה כואב. ומניסיון שלי הרבה יותר קל, עוד פעם, אני מזריקה המון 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 סקין בוסטר, אני מזריקה מדי פעם עם קנולה, אבל עדיין בעיפה הרבה יותר נוח לפציינט והרבה יותר קל לי והרבה יותר מדויק זה להזריק עם מחל. הזרקתי פסים של חומצה הלורונית של הסקין בוסטר בערך חצי מזרק עד עכשיו בצורה מקבילה, ואני עוברת להזריק ב-90 מעלות בעצם לייצר
מין רשת כזאת של, של חומר, שאחר כך יישב וישפר את הצלקות, ויש על זה מחקרים, גם של מרינה לנדאו וגם של הפיתות, שמראים שבעצם סקין בוסטר משפר את הצלקות אקנה. אוקיי. בעצם הפרוטוקול שלי זה להזריק בזמן 1, בזמן 0, 2 CC. זה טיפול שמיד אחרי הטיפול יש כמובן קצת בצקת. אתם רואים פה אני בצלקת, קצת יותר קשה להיכנס. אור של צלקות, הרבה יותר קשה להיכנס בו עם מחט. צריך לעשות את זה בעדינות, כי האור הוא הרבה יותר פיברוטי מאשר כשמטפלים סתם באור עם, עם סימנים של, של הגיל, של קמטים. אוקיי, אז הרעיון הוא בעצם לפזר בצורה אחידה את החומר על פני האזור שבו אני רוצה לטפל. ובעצם הזרקתי לה סיסי אחד בצד הזה, ואנחנו נעבור לצד השני. זה הפרוטוקול המלא, זאת אומרת, אין פה שום קיצורי דרך לצורך הסדנה. אתם יכולים לראות שבסך הכל, פה ושם עם אטומה קטנה, אבל בסך הכל זה טיפול נסבל. עכשיו, על זה אני משלבת את זה עם הטיקסל, ואז גם ככה יש לה קצת נפיחות בגלל ההזרקה יום אחד. יש פה ושם איזה אמטומה קטנה, אז אני יכולה להרשות לעצמי שיהיה פה עוד איזה יום-יומיים של אריתמה וקצת דאונטיים מהמכשיר. לכן זה הגיוני, אוקיי? זה חוסך לזמן. היא לא צריכה פעם אחת לעשות את הטיפול הזה, ועוד פעם אחת לבוא ולעשות את הטיפול בטיקסל. אוקיי, נעבור לצד השני. התנ"ך. היא רגילה להתעללויות. אוקיי. אז בעצם הטכניקה היא דומה. ההזרקה של הסקין בוסטר זה הזרקה מאוד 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 טכנית. זה לא כמו שמזרקים חומרי מילוי, אתה צריך איזושהי חשיבה קונסטרוקטיבית, אומנותית, יצירתית. פה זה טיפול מאוד מאוד מהיר. אני מזריקה כמעט במקביל לאור, אוקיי? שימו לב, לא ככה. אני רוצה פה לתפוס את הדרמיס, יש לאור נורא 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 דק. צריך פשוט לרפרף על האור בעדינות. הלחי הזאת הרבה פחות מצולקת מאשר הלחי השנייה, לכן המחט נכנסת הרבה יותר בקלות, כמו שאתם יכולים לראות. בסך הכל, כל הרעיון של הטיפול הזה זה לעשות את זה מהר, לחסות את שטח הפנים שאנחנו רוצים לטפל בו, לחסות את זה די מהר, וככה גם הפציינטית, האי-נוחות שהיא חשה בזמן הטיפול, זה יחסית מהר. בצורה של קווים מקבילים, ואני עוברת בניצב להזריק את החצי השני של המפרק. אני מייצרת מעין רשת בכל האזור שאני רוצה לטפל בו. הכיוון פה הוא לא אידיאלי, כן? אני צריכה לעבוד מהצד השני, אבל עד שאני אעבור, אני מבזבז לשוחת את כל הזמן של ההרצאה. אם יש שאלות, אז אפשר עכשיו תוך כדי. שוחד, אם יש שאלות, אז תגיד. טיפול קל, פשוט, מהיר, ככה זה נראה כמה דקות אחרי. כמובן שצריך מיד אחרי, יש פה המון המון דקירות, יש לי איזה פציינטית שספרה שזה 60 דקירות סך הכל בפנים. צריך לעבוד מהר, בעדינות, ככה לרפרף עם היד, לא משהו מאוד אגרסיבי. טוב, נעבור עכשיו לחלק השני של הטיקסט. לא צריך לחכות, אפשר לעשות מיד את החלק השני, כמו שאנחנו, כמו שאתם תכף תראו, זה טיפול קצר, מהיר. עוד פעם, אנחנו אוהבים טיפולים שלא לוקחים הרבה מדי זמן, כי גם לפציינטית, האי-נוחות וכל ה... מה שהיא מרגישה, כל ה... זה לא סבל, אבל כל האי-נעימות, זה לא פן, הדקירות האלה, אבל ברגע שאתה עושה את זה מהר, אז כל העסק הזה נגמר הרבה יותר מהר, ואז זה פשוט יוצאת עם תוצאה טובה. אני צריכה לעבור לשם, כי אני לא מגיעה למכשיר. אוקיי, אז בואו, אתה, איפה הוא? תתמקד על המכשיר רגע. עכשיו אתה מסמס, בדיוק עכשיו. תסמס בהרצאה של שוחט. הוא לא זז. חסר לך.
הפסנתר הכפול שיש לי, בגללו. אתה מתמקד פה? אוקיי. אז ככה, זה המכשיר, כמו שאתם רואים, קטן, נייד, פשוט, אין סיב של לייזר, זה בסך הכל גוף של חימום שנמצא פה, שזה התמונות שהראיתי לכם קודם, שזה הפטנט של השיטה, ומה שקורה פה זה טיפ שהולך, זה הטיפ של הטיטניום, הוא נמצא כאן, והוא זז קדימה ואחורה, כאשר אנחנו משחקים פה עם שלושה פרמטרים. זה כל הסיפור, מאוד פשוט. השורה הראשונה שאתם רואים, אתם מקרב? אוקיי. השורה הראשונה שאתם רואים זה בעצם המשך, זה מיליסקנד, כמה זמן בעצם החום הזה ייגע באור, והפרמטר השני זה לא אנרגיה, אלא זה בעצם כמה זה דוחף את האור, הפרוטרוז'ן, אוקיי? עוד פעם, כמו שאמרתי לכם, תחשבו שאתם מגעצים בהגד, אז אתם יכולים לגעץ מעט זמן, מהר או לאט, ואתם יכולים ללחוץ יותר או פחות. קורא לי? למה הוא עושה פס-פס-פס כל הזמן? אה, לך? בני, אתה לא מרוכז. שנייה, מאיפה תעבדי? מה? אבל למה אתה עושה פס-פס-פס? חשבתי ששכחתי להגיד שעוד פעם אמרתי לייזר. חשבתי שאני מוכרת אלמה בטעות. בלבלתי. אני כבר קורסת. טוב. חזור לשם, אבל אנחנו עכשיו במכשיר. כן, אז אמרנו ככה. המיליסקנד, שזה הזמן, העוצמה של הדחיפה, זה לא אנרגיה, ואם אנחנו עושים פולס אחד או כפול. זאת אומרת, כמו בלייזר, שאתה עושה דריל באותו מקום. כך אתה יכול להגיע טיפה יותר לעומק. זה הכל. ואז אתה לוחץ על קונפירם וזה רדי, זה אומר לך שזה מוכן. זה כל הסיפור. טמפרטורה אחידה? כן. 400. זה 400 מעלות, כמו שאמרתי קודם. אוקיי, עכשיו, תנסה לעבור לפה. מה קרה? אוקיי, אז בגלל שיש לה אור לא מאוד בהיר, ובגלל שאנחנו כבר שילבנו את זה עם עוד טיפול, בדרך כלל כשאני עושה טיפול כשהוא stand alone, אני אוכל לעבוד בפרמטרים קצת יותר גבוהים. כשאני משלבת את זה עם עוד טיפול, רגע, בואו נזיז את הראש לפה, אז אני טיפה טיפה מורידה את הפרמטרים, מה גם שאנחנו זוכרים שהיא גר באילת, ואנחנו בכל זאת יש לה אור טיפה שזוף, skin type ככה, משהו לכיוון 4. אוקיי, כמו שאתם רואים, הפרמטרים שבחרתי זה 8 מיליסקנדס ועוצמת הפרוטרוז'ן 300, שזה פרמטרים יחסית נמוכים, אבל כשאתה משלב את זה עם טיפול כמו סקין בוסטר בגוון אור כזה, זה פרמטרים שהם טובים לטיפול ראשון. תמיד אני עושה טיפול ראשון קצת יותר חלש, ואז בהמשך אני מעלה משהו כמו 10-400 ואפילו מעל. אוקיי, איך הייתה התחושה? אוקיי, טוב, בואו נזכור שיש לה גם קצת לידוקאים פה מהסקין בוסטר שהזרקתי. אז זה עוד מכה, אבל זה בלי קשר, אז בקטע הזה של הכאב זה לא היה, יש פה קצת הרדמה מאוד בגלל לידוקאים, אבל בגדול זה טיפול שהוא לא כואב, בטח ובטח אם אתה משווה את זה לטכנולוגיות אבלטיביות אחרות. ועוד פעם, הרעיון פה זה להשוות את זה לטכנולוגיות אבלטיביות אחרות, זה לא טיפול שהוא פן וקוסמטי, זה טיפול שאמור לתת תוצאה. כמו שאתם רואים, אריתמה מינורית, וזה מיד אחרי, אוקיי? עכשיו, אפשר לעשות פס אחד, אפשר לעשות פס כפול, בדרך כלל אני אוהבת לעשות פס כפול, וכמובן שאין פה שום בעיה לעבוד ממש באזור של העיניים, זה בעצם אחד היתרונות הגדולים של המכשיר, ואיפה שאנחנו רואים שיש צלקת קצת יותר משמעותית, אז כמובן שאפשר על הנקודה הזאת לעשות עוד איזשהו מעבר, או לעשות פולס כפול. בסך הכל אנחנו משיגים כיסוי מאוד אחיד, כמו שאתם רואים, זה עוד אחד מהיתרונות של השיטה, משיגים כיסוי מאוד אחיד של כל האזור שבו אנחנו מטפלים. עוד דבר אחד קטן שאני רוצה, זה אזור יחסית כואב, אנחנו יודעים בכלל מטיפולים. אתם רואים, פה לא הזרקתי לה את הסקין בוסטר, אז פה זה קצת יותר כואב, אבל עדיין, זה בלי אמלה, זאת אומרת, זה כלום, זה לא כואב, וזה לא ממש נקרא כאב, וזה גם אזור שהוא מאוד מאוד כואב יחסית לשאר האזורים הפנים. אתם רואים שהטיפול עצמו מהיר, עוד פעם, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לתפוס פה, כל הרעיון פה זה הטיפ הזה שזז קדימה ואחורה, קדימה ואחורה. זה כל הפטנט, זה העניין. מכשיר מאוד מאוד פשוט, מאוד קל לתפעול,
מאוד קוסט אפקטיב. הטיפ הזה של הטיטניום הוא מאוד עמיד, הוא יכול לתת הרבה מאוד פולסים בלי להשתנות, זאת אומרת כמעט ואין פה מתקלים. עוד פעם, כשאנחנו קונים מכשירים, כמובן שאנחנו צריכים לקחת את כל הדברים האלה בחשבון. אז אלה היתרונות של המכשיר. זהו, אנחנו בגדול גמרנו. אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות. איתן, לא התכוונתי אליך. תודה רבה, יש לנו דקה לשאלות.